באחרית הימים יהיה רעב גדול, כמו שכתוב, והשלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם, ולא צמא למים, כי לשמוע את דבר השם. היום כולם רעבים לשמוע את דבר השם, רק היום, בשנים האחרונות, אולי בשנה האחרונה, אולי קצת יותר, קרה משהו שמעולם לא קרה. אתם יודעים מה קרה? פתאום אזרחי מדינת ישראל, פתאום חבר'ה צעירים חילונים, הם פתאום על ידי כל מיני שיעורים, דרך הידברות, דרך ערכים, דרך כל מיני שיעורי תורה, הם פתאום קולטים שהתורה הקדושה היא לא שייכת למנחם מנדל במאה שערים. התורה הקדושה לא מדברים, את התורה הקדושה לא לומדים רק ביידיש. פתאום הוא מבין שהתורה היא שלו. התורה היא שלו היא בדיוק כמו של מנחם מנדל. התורה היא שלו בדיוק כמו אותו חסיד סלונים בן 70. התורה היא שלו. ואם התורה שלי, אז גם אני רוצה לקיים תורה. אז גם אני רוצה ללכת עם ציציות, וגם אני רוצה לברך ברכות הנהנים, וגם אני רוצה לברך ברכת אשר יצר, וגם אני רוצה לשמור שבת, כי זה שלי. אמר הרב ארמוני שליטה, הוא סיפר, שהחזרה בתשובה הראשונה בדור שלנו, היה דרך פופי קרנון, פופי קרנון וזוהר, ואורי זוהר, אורי זוהר, זה היה בשנות ה-70. סטלנים. מתי, נכון. זה היה דור הפרחים וכולי, בהתחלה הייתה אופוריה אחרי מלחמת ששת הימים ב-67, ובמקום להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא על הניסים שהוא עשה, כולם התחילו לדבר אני ועוצם ידי. הרב בן פורת סיפר שכל שבוע יצא חוברת שדבר האלוף, דבר האלוף, אלוף פיקוד דרום, אלוף פיקוד צפון, שמספר בזכותי ניצחנו בששת הימים וכולי. אמר הקדוש ברוך הוא אחרי ששת הימים, אתם הוצאתם אותי מהתמונה? אין בעיה. אתם מסתדרים לבד? אני ועוצם ידי? אני אתן לכם את יום כיפור. מלחמת יום כיפור, שנת 1973, היה משבר עצום. היו כל כך הרבה הרוגים, ואז אנשים התעוררו לתשובה. הראשונים שעשו את זה, זה פופי קרנון, וזה אורי זוהר. בני כמה הם היו? בסביבות 40, 50, טעמו את כל מטעמי העולם הזה, עשו הכל וחזרו בתשובה. קצת אחרי זה, זה כבר היה בערך הדור שלנו. כלומר, חבר'ה שירתו ביחידות קרביות, סיימו את הצבא, הלכו, הסתובבו בעולם, הודו, תאילנד, דרום אמריקה, עשו מה שעשו, ראו מה שראו, ראו שהכל בורות נשברים שלא יכילו המים, וחזרו בתשובה. אחרי זה, הדור אחרי זה, זה כבר היה גיל 18. ועכשיו אנחנו נמצאים בדור שילדים בני 14-15 חוזרים בתשובה. ההורים חילונים, והם חוזרים בתשובה, הם מסתובבים עם ציציון בחוץ בלי כיפה, לא רואים בעיניים. למה? כי הקדוש ברוך הוא עכשיו זרק, רעב בארץ, לא רעב ללחם, ולא צמא למים, כי אם נשמע את דבר השם.